לעילוי נשמת חמותי תמר בת ברוך עליה השלום. נעשה שיעור, עשינו פעם אחת, יש את זה בכל הלשון, פשוט זה נמחק פה, נשחזר זה עוד פעם. סך הכל להתרוויח חמותי עליה השלום, שנלמד עוד פעם משניות עילוי נשמתה, ונשיר שירים לעילוי נשמתה, הבוחר בשירי זמרה. לפני שנלמד פרקי אבות משניות עילוי נשמתה, ולפני שנשיר את השירים, ולפני שנדבר על העניין של ראש השנה, שזה עוד מעט, אז נדבר מי הייתה חמותי עליה השם. אני לא זכיתי להכיר אותה, אבל רואים, מהילדים שלה, רואים איך היא הייתה. אני רואה מאשתי הרבנית, איך שהיא מתנהגת, מכבדת את בעלה, ובכל הכבוד והדרך אחרת שיש לה, אז רואים שזה מה שראתה בבית. וכך אני רואה גם אצל החיות שלה גם כן, השם יעזור לריסה, שיהיה לה רפואה שלמה, לשבת שלה תתחתן, ולנה, איך שהיא מכבדת את בעלה. רואים, זה ראו בבית. כי בדרך כלל, מתוקף ניסיוני בייעוץ נישואין, אז אני מכיר את זה כבר, נשים שראו בבית שהאימא לא הייתה מכבדת את בעלה, אז הם גם לא מכבדים. גם אם האמא תגיד להם צריך לכבד את הבעל, אבל דוגמה אישית. לחנך את הבנים כמו שצריך, שהבעל יכבד את האישה, והאישה תכבד את הבעל, זה הכל. אם הם לא מתנהגים בהתאם, גם אם הם יגידו לילדים להתנהג ככה, הם לא יקבלו את זה. העיקר בחינוך זה דוגמה אישית. אז ברוך השם, כשאני רואה את זה, אשתי, ואחותה, איך שמכבדים את הבעל, זאת אומרת שראו את זה בבית, שהבעל היה מכבד את האישה, והאישה הייתה מכבדת את בעלה. הבעל מכבד מה שהוא עושה, מה שהוא צריך לעשות, היא עושה מה שהיא צריכה לעשות, אבל הכל בדרך ארץ וכבוד הדדי. וצריך להבין, מי שמבין בחוכמת הפרצוף, אשתי הרבנית שמה פה את התמונה של אמא שלה עליה השלום, רואים איך שהייתה אישה מיוחדת. וצריך להבין, היהודים שהגיעו לסיביר, הם לא הגיעו לסיביר סתם. מרוב הצרות מה שעם ישראל עברו ברוסיה, עבר ברוסיה, אז הגיעו לסיביר כל מיני אנשים, והם התמודדו, והשתדלו לקבל ייסורים מאהבה, ולזרום עם הקדוש ברוך הוא, והשתדלו לקיים את התורה כמה שהיה אפשר, לשמור, סיפרו בסודי סודות במשפחה שהם יהודים, ושמרו את המינימום שהיה שייך. והשם עזר, באמת השם עזר לה, שזכתה ברוך השם, שהילדים פה בארץ ישראל משתדלים לשמור את התורה, אחד פחות, אחד יותר, אבל כל אחד משתדל, כל אחד רוצה לקיים את התורה. ברוך השם, אשתי זכתה להתחתן איתי, ואני זכיתי להתחתן איתה, וזה שזה בית נאמן בישראל, שכל החיים שלנו רק לזכות את הרבים, ולעזור לעם ישראל ברוחניות וגשמיות. ואני אספר לכם איזה משהו. אשתי פעם לפני כמה שנים הייתה עצובה. ואז אמא שלה עליה שלום, חמתי עליה שלום, הגיעה אליה בחלום, אמרה לה, ביתי אל תבכי, זה אמרה לה ברוסית, עוד הגיע הזמן, תתחתני עם רב. ברוך השם זה התקיים, שהתחתנה איתי, וביחד אנחנו עוזרים, זה העבודה שלנו 24 שעות, לעזור לעם ישראל בכל העולם כולו, לזכות את הרבים ולעזור להם ברוחניות וגשמיות. זה השם יעזור, שתגיע למקום הנכון, ביחד עם בעלה חמי עליו השלום, שגם כן היה יהודי מיוחד, שיגיעו למקום הנכון למעלה, ומשם יהיו מליצי יושר על כל המשפחה שלנו ועל כל עם ישראל. כשאני אומר המשפחה, אני מתחיל לפי הסדר. דבר ראשון, גיסי, אח של אשתי, ברחובות, אדם מיוחד, חכם, פיקח, יהודי בעל כישרון גדול, וכתוב בתורה שצריך לכבד את האח הגדול, וגם את הגיס הגדול. אז אני מברך אותו שיזכה להתקדם ולהצליח רוחניות וגשמיות. עכשיו גיסתי לריסה, שיהיה לה רפואה שלמה, ויהיה לה שמחת חיים, וגם הבת שלה נטשה שתתחתן בקרוב. עכשיו אנחנו מגיעים לאשתי הרבנית יחיה, שבעזרת השם, מה שהיא מוסרת את נפשה לעם ישראל 24 שעות, עוזרת, עושה עבודות לאנשים כמעט בחינם, ובפרט עם עולי רוסיה, שממש היא כמו אמא שלהם, ובכלל עם האנשים פה שעושה
דברים כאילו עבודה, אבל זה הכל חסד ועזרה שעוזרת אנשים. ועוזרת לי בכל הדברים שאני עושה, הכל איש שותפה מלאה, ומקדמת אותי כל הזמן בזיכוי הרבים, שאימא שלה תהיה מליצת יושר עליי ועליה ועל הילדים של האורי ועדה, שיתחתנו בקרוב ויצליחו ויתקדמו ברוחניות וגשמיות. אחרון אחרון חביב, ניסתי לנה, שיש לה ערכה חזקה לדת, וערכה חזקה לתורה ועבודת השם, ורק רוצה לדעת כל הזמן מה מותר, מה אסור, מה צריך, ומנסה רק לעזור עם אהבת ישראל, והשם יעזור לה גם כן שתוכל להתקדם ברוחניות ולהשמיות, ויהיה לה גפן וזום פרנסה נחת מהילדים שלה, ואם בעלה יצליחו בכל העניינים. אז לפני שאנחנו נכנסים לפרקי אבות לעילוי נשמת חמותי, אז ולפני שנשאיר משהו, אני אתן קצת הקדמה לראש השנה. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נכנסים לראש השנה. ראש השנה זה היום שכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. כל בן אדם, יהודים וגויים, כל בן אדם עוברים, והקדוש ברוך הוא קובע מה, איך הוא יעבור את השנה. הכל מה שקורה אחר כך זה מה שקבעו בראש השנה. לכן, בעצם ראש השנה היה צריך לתת את זה לגויים גם כן. למה? כי זה לא כמו פסח שזה זכר ליציאת מצרים שרק אנחנו יצאנו ממצרים. וזה לא כמו שבועות קבלת התורה שרק אנחנו דיברנו את התורה. וזה לא כמו סוכות ענני הכבוד שרק אנחנו זכינו לזה. וזה לא כמו יום כיפור מחילת עוונות שרק אנחנו זכינו. ראש השנה זה בעצם לא רק לגויים, זה לכל באי עולם שדווקא ביום הזה זה קובעים על כל אחד איך הוא יעבור את השנה. אז למה באמת נתנו את זה רק ליהודים? אומר המדרש משל, לא עשה חיין לכל גוי משפט עם בל ידעון. הוא לא יתקן את הגויים על יום המשפט, למה? כי על הילדים שלו, שזה עם ישראל, בנים אתם השם אלוקיכם, מרחם עליהם ויתקן אותנו שזה יום המשפט, כדי שנתכונן לזה בחודש אלול כמו שצריך, ובפרט ביום הזה בראש השנה נתנהג כמו שצריך ונשמע שופר. השופר שצריך לשמוע שופר בראש השנה, גברים מחויבים ונשים לא מחויבות, אבל נוהגים שגם נשים הולכות לבית הכנסת לשמוע שופר. להמתיק את הדין שיש בראש השנה זה רק על ידי כל השופר. ואחרי זה מעלים בקודש עשרת ימי תשובה בים כיפור, שחייב כל יהודי, כל איש ואישה חייבים לצום, ועל ידי זה זוכים למחילת עוונות, המתקת הדינים. ואחרי זה מעלים בקודש, נכנסים לסוכה, שעוד הפעם הגברים מחויבים לאכול ולישון שבע ימים רק בסוכה. נשים לא מחויבות, אבל גם הן משתדלות להיכנס בסוכה ולברך על ארבעת המינים. ארבעת המינים זה הנשק שלנו. הסוכה זה מגן עלינו בכל השנה, כי יצפנני בסיכו. אחרי זה מעלים בקודש עוד יותר ייחוד השלים שזה שמחת תורה, אז היהודי מגיע לדבר הכי גדול, ואז הוא ממשיך את השפע, לכל השנה. רבותיי, יהודים קדושים, צריך לדעת, ההצלחה של היהודי, דבר ראשון שיהיה לו מזוזות כשרות ותפילין כשרים, ולהשתדל כל גבר להניח תפילין פעם ביום, וצריך לאכול מאכלים כשרים ולהשתדל לקיים את כל התורה, אבל באופן כללי לדעת הצלחה שלנו בשבתות וחגים. אז לכן צריך לשמור שבת וחגים. בחג מותר לשן סיגריה, אבל אסור להדליק, אסור להדליק אפרור, אסור להדליק חשמל, אסור לנהוג, אבל בכל מקרה צריך לשמור מה שצריך. השבתות והחגים זה מביא את כל השפע. אז צריך לשמור, זה דבר ראשון. וצריך לעשות קידוש ולהתפלל ולעשות סעודה ולשמוח. ובשבת אין מצווה מיוחדת, אבל בחגים בדרך כלל יש גם מצוות מיוחדות. כמו בראש השנה צריך לתקוע בשופר. וההצלחה של כל השנה תלוי ביום הזה על ידי שתוקעים בשופר. ומשתדל כל אחד לחזור בתשובה ולתקן את המעשים שלו. אותו דבר ביום כיפור לצום, בסוכות ארבעת המינים, ככה כל חג, למשל בפסח, האיסור החמור של אכילת חמץ, ואפילו גם שלא להיות חמץ בבית, זה מביא, שמקפידים על כל ההלכות האלה, זה מביא את השפע של החג. ככה בכל חג עם המצווה שלו, שמתנהגים בשבת וחג כמו שצריך, אז זה מה שמביא ליהודי את השפע של השבתות והחגים. השם יעזור באמת שנזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה ולשנה טובה ומבורכת. אני אשיר פה כמה שירים, אני אשיר שיר שעשיתי על הפסוק צדיק התמר יפרח ללוי נשמת חמותי תמר בת ברוך עליה השלום. צדיק התמר יפרח, כרס בלבנון יסגה,
צדיק אתה מייחך, קרס בלבנו נסגה. אוי צדיק אתה מייחך, קרס בלבנו נסגה. צדיק אתה מייחך, קרס בלבנו נסגה. שתולים שתולים בבית השם, בחצרות אלוקינו יפריחו. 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 אוי עוד ינובון בסייב, עד השמים ברעננים יהיו. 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 ליגיד ליגיד כי ישר השם, צורי ולא בלת בו. ליגיד ליגיד כי ישר השם, צורי ולא בלת בו. ליגיד ליגיד כי ישר השם, צורי ולא בלת בו. ליגיד ליגיד כי ישר השם, צורי ולא בלת בו. חזרת הביתה. כשאני אומר חזרת הביתה, יש בזה כמה משמעויות. חזרת הביתה זה שזכינו לחזור לארץ ישראל. חזרת הביתה זה שבן אדם מגיע אחרי 120 למעלה, זה גם כי חזרת הביתה. וחזרת הביתה שהיהודי זוכה לחזור לשורשים ולהשתדל לקיים את התורה, זה בוודאי גם כן שנקרא חזרת הביתה. חזרת הביתה. וכל יהודי מובטח, מי שיש לו רק שורש בקדושה, שבסופו של דבר יחזור הביתה. כי לא יידח ממנו נידח, כי לא יידח ממנו נידח. וימר כולם צדיקים, וימר כולם צדיקים, כבובול ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כולם צדיקים, חזרת הביתה. כי לא יידח ממנו נידח, כי לא יידח ממנו נידח. וימר כולם צדיקים, וימר כולם צדיקים, כבובון ישראל יש להם חלק לעולם הבא. וימר כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ נצר מתי, מעשי ידי להתפאר. לעולם ירשו ארץ נצר מתי, מעשי ידי להתפאר. לעולם ירשו ארץ נצר מתי, מעשי ידי להתפאר. לעולם ירשו ארץ נעצר מתי, מעשי ידי להתפאר. נלמד פה קצת משניות. משה קיבל תורה מסיני, מסורה לו ישוע, וישוע לזקנים וזקנים ונביאים ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים הרבו מתונים בדין, ועמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. גם הרבנים צריכים להיות שפוסקים דין תורה, להיות מתון. ולהעמיד תלמידים הרבה שפותחים בית מדרש, מי שרק רוצה להיכנס לבית מדרש צריך לקבל אותו. עשו סייג לתורה, זה לא מספיק מה שכתוב בתורה, רק צריך לעשות דברים וסייגים כדי שלא להגיע לעבירות. גילוי נשמת אמר בת רבי ברוך, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, הוא היה אומר, שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. על מה העולם עומד? בזכות אנשים שלומדים ומקיימים את התורה, בעבודה, בזכות הקורבנות, שלצערנו אין את זה היום, זה רק בזמן שבית המקדש היה קיים, שמקווים שזה יהיה בקרוב, ועל גמילות חסדים, על זה שאחד עוזר לשני. אנטיגנוס איש שחוק קיבל משמעון הצדיק, הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הוא כעבדים המשמשים את הרב, שלא על מנת לקבל פרס, ואם הרי שמיים עליכם. לא לעבוד את השם בשביל שייתן לנו פרס, הוא ייתן לנו פרס. לעבוד את השם כי צריך לעבוד את השם. ו-
וצריך גם ירד שמיים לפחד מהשם. יוסף בן יועזר איש צרידה ויוסף בן יוחנן איש רפיים קיבלו מהם, יוסף בן יועזר איש צרידה אומר, יהי ביתך בדבר החכמים, והווה מתאבק בעפר רגליהם ובשוטיו עצמה את דבריהם. אם החכמים, הרבנים רוצים להתאסף, מחפשים איזה בית איפה להתאסף, תציע את הבית שלך. ומתאבק בעפר רגליהם, כל יהודי צריך שיהיה לו רב, ותמיד ילך אצל הרב ולשאול אותו מה מותר, מה אסור, מה חייב. ולשתות בצמא את כל הדברים של הרב. יוסף בן יוחנן איש ירושלים אומר יהי ביתך פתוח לרווחה, צריך לעשות הכנסת אורחים, שיהודי אין לו איפה לאכול ולשתות ולישון, תכניס אותו לבית שלך, תעשה טרמפ ליהודי, ויהיו עניים בני ביתך, אם אתה צריך עוזרת תיקח יהודי, כי ככה גם אם זה קצת יותר יקר אתה מקיים גם מצוות צדקה. ועוד הרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו כל חומר ואשת חברו. אפילו עם אשתו לא לדבר יותר מדי, צריך לדבר, לאהוב את אשתו ולתת לה הכל ולדבר איתה, אבל הגבר שלא עובד ויושב בבית 24 שעות, מדבר עם אשתו יותר מדי, כל דבר שעובר, גם הדברים הטובים, מתי עוברים את המנון, זה לא טוב. אומרים חז"ל, והנה טוב זה יצר טוב, טוב מאוד זה יצר רע. שגם שמדבר עם אשתו יותר מדי זה לא טוב. וקל וחומר באשת חברו, שלא צריך לדבר עם אישה אחרת, רק מה שצריך. מכאן אמרו חכמים, כל המרבה שיחה עם האישה גורם לרע על עצמו, הוא בוטל מדברי תורה, כי בזמן הזה הוא יכול ללמוד. בסופו יורש גיהנום, בסופו של דבר מסתבך השלום, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. יהושע בן פרחי, יבנית הערבלי קיבלו מהם, יהושע בן פרחי אומר, עשה לך רב. כמו שאמרנו, כל יהודי צריך שיהיה לו רב. הוא קנה לך חבר, לא מספיק רב, גם צריך חבר. חבר טוב שאפשר להתייעץ איתו, יש דברים שמתבייש לדבר עם הרב, אבל החבר בגובה העיניים, ברמה שלו, יכול לדבר איתו הכל. ואומרים הספרים, החבר במידה מסוימת יותר חשוב מהרב, שצריך אפילו לשלם על זה. אז אני לא רוצה להיכנס לזה, יש דברים שדווקא הרב יכול לעזור, ויש דברים שדווקא החבר יכול לעזור, אבל בעידן את כל אדם לקו זכות. כל יהודי שרק מאמין ב13 עיקרים צריך לדון אותו לקו זכות. אפילו שהוא לא שומר כלום, אבל תאר לעצמך איפה אתה נולדת ואיפה הוא נולד. יכול להיות שאם אתה רב גדול, אבל אם אתה היית נולד איפה שהוא היה נולד, היית הרבה יותר גרוע. לכן אתה רב גדול, כי השם עזר לך. הוא לא נולד איפה, יכול להיות שהמינימום שהוא עושה, זה הרבה יותר ממה המקסימום שאתה עושה. ניתאי הרבלי אומר, החיק משכן רב, תתחבר לרשב, תתייש מן הפורנות. צריך להשתדל לגור במקום יהודי דתי, והשכנים וחברים יהיו טובים, הכוונה שהם יהודים שמשתדלים ללכת בדרך התורה, ולפחות יודעים שהאמת זה התורה. למה? כי אם יש לך שכנים שלא מאמינים בתורה, שכנים או חברים שלא מאמינים בתורה, אז טבע הדברים אומר הרמב״ם, אחד לומד מהשני, אדם נסחף אחרי הסביבה, ולכן צריך תמיד להשתדל לגור בסביבה יהודית דתית, כי אחד לומד עם השני. אומר הרמב״ם, במידה שכולם יהיו חילונים, צריך לגור במדבר. זה טבע הדברים שהרמב״ם, שהיה מדען גדול, הוא אומר, הטבע הדברים שאדם לומד, אדם נסחף. ואל תתייאש מן הפורענות. כשאתה רואה אנשים שהולכים נגד התורה ומצליחים, אל תירגע. שיהיה לך סבלנות, זה לא לעולם חוסן. מי שהולך נגד התורה, בסופו של דבר, לא רק בעולם הבא, רק גם בעולם הזה יסתבך. ומי שהולך בדרך התורה, גם אם לעת עת עכשיו זה נראה שהוא לא מצליח בעולם הזה, אבל בסופו של דבר יצליח לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. זה מה שכתוב, רשעים תחילתן ייסורים וסופן שלווה, צדיקים זה הפוך, תחילתן שלווה, צדיקים תחילתן ייסורים וסופן שלווה, ורשעים זה הפוך, תחילתן שלווה וסופן ייסורים. וזה לכן אצל אומות העולם הולך קודם יום ואחר כך לילה, כי בהתחלה זה מאיר, אבל בסופו של דבר זה חושך. אצל עם ישראל זה הפוך. אשתי אמרה לי, תמיד ידע מהבית, שמה? אצלנו זה קודם לילה ואחר כך יום. וזה סימן של עם ישראל, שקודם אנחנו הולכים לפי הלבנה, אז הולכים לפי, אז זה מתחיל בלילה, כי בהתחלה לעם ישראל זה לא מאיר, אבל בסופו של דבר זה יאיר לעם ישראל, שיבוא המשיח, וכבר זכינו להתחלת דגאולה, שכבר אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ועוד מעט יהיה לנו בית המקדש, ואז יאיר רק לעם ישראל, ולמי שעזר לעם ישראל. מי שהלך נגד התורה ונגד עם ישראל, השם ישמור מה שמחכה לו.
אז כל יהודי שישתדל לקיים את התורה, ואפילו שאי אפשר להתחיל בבת אחת הכל, אבל לפחות לדעת את האמת, שהאמת זה רק בתורה, ולהעריך תמיד למדי תורה ומקיימי תורה, ולעזור להם, וככה השם יעזור שנצליח בכל העניינים. אני מברך לכל המשפחה ולכל עם ישראל, שכולנו נזכה לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומבורכת, וכל הישועות. ושבאמת עוד הפעם, חמותי תמה בת רבי ברוך, ובעלה חמי אלכסנדר בן אנדרי, שיגיעו למקום הנכון וייהנו מזיו השכינה ויהיו מליצי יושר מלמעלה לנו ולכל עם ישראל. אני באמת עוד הפעם מברך את כולם שיצליחו בכל העניינים, ואני אגיד הקל מלא רחמים שאומרים אחרי המשניות. אין מלא רחמים שוכן במרומים, מאמצי מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים ותורים כזו הרקיע מזהירים. את נשמת חמותי, תמה בת רבי ברוך שהלכה לעולמה, בעבור שאתן צדקה בלי נדר, בעד הזכרת נשמתה, לכן בעל הרחמים, יסתירה בסיסר כנפיו לעולמים, ויצרו בצרור החיים את נשמתה, עדינוי הוא נחלתה, ותנוח בשלום על משכבה. ונאמר אמן, השם יעזור שנזכה לכל העניינים.